טוב, בעזרת השם אנחנו מצפים שאבא יגיע עוד משהו כמו רבע שעה. ובינתיים, כמו שאומרים, נקדים קצת, לא יותר. אנחנו פרשת נוח. יש פרשה שעברה סיימה, ונוח מצא חן בעיני אדוני. זה פסוק, למצוא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, זה לא פשוט. שכתוב שנוח צדיק תמים היה בדורותיו. יש דורשים לשבח וכאלה שדרשו לגנאי. לא שאנחנו יכולים לדרוש לגנאי. לא חס ושלום אפילו להרער. כי על מי שכתוב ונוח מצא חן בעיני השם, איפה? צא חן בעיני השם. נראה שחן זה לא דבר פשוט. אבל לפני כן, נוח איש צדיק תמים. מה זה צדיק? אנחנו רגילים לומר שצדיק זה אחד שיושב ועוסק בתורה, או כל היום בבית הכנסת, לא מדבר מילם, לא מרים את העיניים מהספר. לא, צדיק זה אחד שעושה צדקות. דבר שהוא זך. בוא תראו, נוח גבר זכאי. שלים. שלים זה תמים, אבל זכאי. למה הוא זכאי? אחד, שלא מחייבים אותו, הוא לא חייב לתת כסף, לא חייב לתת צדקה, לא חייב לפרנס. ובכל זאת הוא עושה את זה מעצמו, הוא נקרא צדיק. היה בנימין הצדיק, שאומרת הגמרא, שעמד ופרנס את גרושתו עם ילדיה בשנת בצורת, והוסיפו לו עוד 22 שנה על חייו. הוא נקרא צדיק, לכן קראו לו בנימין הצדיק. מי עוד נקרא צדיק? אנו בתורה, יוסף הצדיק. איך אנחנו יודעים שיוסף נקרא צדיק? כתוב, מחרם בכסף צדיק. ואביון בעבור נעליים, נכון? אז מחרם בכסף צדיק. למה הוא נקרא צדיק? כי הוא עמד ופרנס את כל אנשי דורו. זאת אומרת, מצרים, מקום הכי שפל, מקום שהכי אנשים רעים, לכאורה היה צריך להגיד להם שימותו ברעב. לא, עמד ופרנס אותם, זה נקרא צדיק. אותו דבר גם נוח, נוח עליו השלום, החזיק את כל העולם, הוא פרנס את כל העולם, נקרא צדיק על שם סופו, הוא נתן לנו בטבע. מהתולעת ועד האריה, לכולם הוא נתן אוכל, ועבד קשה, לכן קראו לו צדיק. עוד היה אחד שקראו שהיה צריך לקרוא צדיק, משה רבנו עליו השלום, נכון? הוא עמד ופרנס אותנו במדבר 40 שנה. בכל זאת אנחנו לא אומרים משה הצדיק, אנחנו אומרים משה רבנו. למה? כי הוא נתן לנו, מה נתן לנו לאכול? מן בזכות משה, נתן לנו לאכול מן. מן זה לא היה אוכל רגיל. זה היה אוכל שהוא ממצע בין רוחני לגשמי. זה היה חצי דבר רוחני בכלל. כתוב שאכלו את המן והתברך במהם. לחם אבירים אכל איש, כך אומר הפסוק. מה זה לחם אבירים אכל איש? היו אוכלים מהמן והם מקבלים דעת, הם מקבלים שכל. זה היה דבר שהוא רוחני מאוד. ולכן לא היה להם אפילו יציאות. למה לא היה? כי הדבר הזה היה רוחני. אז לכן מה נקרא משה? משה רבנו. הוא מאלפנו תורה, הוא מאלפנו בינה, הוא מאלפנו דעת. לכן משה נקרא, משה רבנו. טוב, תמים היה בדורותיו. מה זה בדורותיו? פה כפל, גם אמר, אלה תולדות, נוח, נוח, פעמיים נוח. למה פעמיים נוח? אז וגם, אז כתוב, אומר המדרש, שכל מי שקראו לו פעמיים כפלו בשמו, הוא נקרא בן עולם הבא. כמו אברהם, אברהם, יש משה, משה. נוח, נוח. וגם תרח, תרח. פעמיים נשמח תרח. למה? כי הוא, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אתה תבוא ושלום אל אבותיך. זאת אומרת, מכאן שנתן שלום לאביו, שמחל לו, תרח עשה תשובה. ותקבר בשיבה טובה שגם ישמעאל בסוף עשה תשובה. אבל נוח, נוח, צדיק תמים היה בדורותיו. מה זה בדורותיו? כמה דורות? כל אדם זה דור אחד. נכון שאדם יכול לראות כמה דורות. יכול להיות הרבה נכדים, הרבה נינים, אבל פה היה צדיק בדורותיו. נשמע כפול. אלא מה, כשהמשנה אומרת במסכת אבות שעשרה דורות היו מאדם הראשון ועד נוח. ועשרה דורות מנוח ועד אברהם.
עכשיו מה קורה? נשימו לב במשנה, זה נספר, נוח נספר גם בדור של אדם הראשון, בעשרה דורות, והוא גם הוא ספור עוד פעם בעניין של אברהם. אז הוא נספר פעמיים. ולמה נספר פעמיים? כי הוא באמת היה צדיק תמים לפני המבול וגם אחרי המבול. אוך הבא, חבות. איפה אתה עם השירים שלך? כן, כבוד. עוד דבר, כתוב, אמרנו, נוח איש צדיק תמים, היה בדורותיו. את האלוהים מתהלך נוח, הוא אומר, התרגום הוא חילוס, מה זה את האלוהים מתהלך נוח? ודחלת להשם, הלך ביראת שמיים. מה העניין? כתוב, בספר מנחת אשר אומר, יש ארבעה אנשים שנקראים שיש עליהם חן. כתוב, ונוח מצא חן בעיני אדוני. ארבעה דברים זוכים להם לקבל חן. איך? דבר ראשון, זה ענבה. כתוב, לענבים ייתן חן. גם תמימות, גם נקרא חן. למה כתוב, חן וכבוד ייתן אדוני, לא ימנע טוב, הולכים לתמים. אז תמים, תמימות. יראת שמיים, גם מקבלים חן. כתוב שם בגמרא, במסכת סוכה. כתוב, הפסוק אומר, חסד אדוני מעולם ועד עולם, אל יראיו. מה זה חסד? זה חן. כל מי שיש עליו חן, בידוע שיש בו יראת שמיים. וגם התורה נקראת חן. כתוב, איילת הערבים ויעלת חן. פסוק אחרון. אז אם כן, כל הארבעה האלה היו בנוח. למה? אמרנו, יראת שמיים היה בו. אז אכלת עד השם, עד איך נוח. אז הוא נקרא חן. הענווה גם היה לו. כי רש"י אומר, שמה היה שמה אצל תמים וחכמים ותמים, היה גם משפל רוח. אולי יען ודן, אולי יכול להכיל עריות ודובים ונמרים, או משהו, חייב להיות משהו עם ענבה לטפל בזה. אלה עובדים בגן החיות כנראה יש להם ענבה. ועוד דבר, תורה. איך אנחנו יודעים שנוח למד תורה? כתוב בכל הבהמה התאורה, בכל הבהמה שאיננה תאורה, לפני מתן תורה. אז אם כן, כל אלה היו בנוח. ונוח היה איש שקיבל חן, למה מצא חן? כי היה פה את כל המידות האלה שהקדוש ברוך הוא נותן בהם חן. לכן גם משה רבנו, אותו דבר. משה רבנו אומר, מצאתי חן בעיניך עודני דרכיך. אז משה רבנו גם, היה בו ענווה, ודאי, ואיש משה ענב מאוד, כל האדם אשר נותן לאדמה. טוב, ודאי. משה רבנו, לוחות ראשונות, לוחות שניות, הכל היה בו, כן? כל התורה שלנו. משה שפיר כאמר, זה משה רבנו. ויראת שמיים, גם, אנחנו יודעים, כתוב, אתה אמר השם אליך שואל ממך, כי אם ליראה. אומרת הגמרא, מה זה, יראת שמיים זה דבר קטן? אומרת הגמרא, כן, לגבי משה רבנו זה דבר פעוט. אז זה היה דבר קטן עליו, יראת שמיים. אז כל זה, וגם תמימות, פשוט, שרבנו הולך להתקדש בתמים, עבד הקדוש ברוך הוא. אז לכן כל הדברים האלה נקרא שיש בהם חן. ואיפה שיש חן, אפילו שנכנס בשלום, יש איזו גזרה קשה או דבר לא טוב, הקדוש ברוך הוא מציל אותו. לכן, נוח ניצל, וגם משה רבנו, הוא ביקש להציל אותו לבדו, אבל בכל זאת מסר נפשו על עם ישראל. אני אומר אותו דבר גם, ראי על זה פטירה של מרן רבנו עובדיה יוסף, אבא שלו, גם היה בו את כל המידות האלה. היה בו ענווה, נכון, היה ענב, שפל דרך, היה מתייחס לכל אחד, קטון כגדול. אפילו ילד, אני שואל משהו היה עונה לו. ותורה ודאי, למה נתנו תורה. ותמימות, ויראת שמיים, איזה יראת שמיים היה לו. אז זכינו, שזה דווקא פרשת נוח. היום תראותו, כמה הוא עודד פה את השיעורים, ואי הוא אמר כמה פעמים, שעל אבא שיחיה,
שכל הכבוד לו, שהוא הולך למוסאיו ונותן שיעורים, וזה דבר שצריך להרים אותם ולהמשיך עם הדבר הזה. זה חשוב מאוד. טוב, עוד דבר, כתוב, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים מתהלך נוח. מה זה את האלוהים מתהלך נוח? נוח עליו השלום היה הולך כל הזמן עם הקדוש ברוך הוא. יש כאלה שהולכים, שצריך, באים לבית הכנסת, הולכים ללמוד, אז זה למשל ביד שמיים. אבל הוא, בכל עיתותיו, כל שעותיו של נוח היו מדודות את האלוהים מתהלך נוח. וכמו, איך אמר פעם אבא, יש אנשים רוצים לקום מהנץ, רוצים לקום מוקדם. בראש השנה אתה רוצה לקום, אז לא צריך לשים אפילו שעון מעורב. מה, אדם לחוץ, הוא קם לבד, הוא קם בשעה 2 בלילה, 3, 4, הוא לא יכול להמשיך לשעון. אז הוא הולך לבית כנסת. למה? כי כל היום חושב על הקדוש ברוך הוא. אבל יש אחד שרוצה לקום רק לזמן קריאת שמע. אז הוא שם שעון מעורב, או שעון מעיר את כל הבית, והוא לא קם. זה כי קשה, זה נוח, זה נקרא התהלך, בלילה מתהלך נוח. נו, עוד לא התחל, עוד לא. מה? כן, עכשיו את עדיין נכנס לתנור. בסדר. אוקיי. טוב. אומר, וילד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת. זהו, יש מפרשים אומרים שיפת היה הגדול. עכשיו, לגבי שם, יש מחלוקת. נכון, יש אומרים היה... אחי יפת הגדול כתוב. אחי יפת הגדול זה הפסוק. אז הוא היה גדול. עכשיו, לגבי שם, יש אומרים שהוא היה קטן, וחם היה אמצעי. שאומרים הפוך, הכתוב, ועבד הנוח את כל אשר עשה לו, ונו, הקטן. אז הקטן, פרשו, מה זה קטן? קטן בשכל, בכל ילד גדול. תרמח. זה שטויות, כמו שהוא תרמח, טיפש. אז רק קטן. באמצע שמו אותו, למה? כדי שבכנס לתלווה. יש ברוך הוא לא רצה שנוח יצטער. וחס ושלום, ימות אחד מילדיו. חן, גם ריחם על, על חם, יכניס אותו לתלווה. שם אותו בין שני הצדיקים, בין שם שהיה לומד תורה, לבין יפת הגדול שהיה עם בעל מידות טובות. חן כתוב שיש ברוך הוא כבש מעיינו של נוח. נוח הוליד בנים רק בגיל 50. ‫גם בגיל 500. ‫אז הדרשה עד אז, ‫כמה אנשים היו יולדים, ‫גיל 150, 160 כתוב, ‫ועדיין בנים, למה הוא גיל 500? ‫כדי שיגיע למבול, ‫הילדים שלו לא ירשיעו. ‫למה לא ירשיעו? ‫הם יהיו בגיל פחות מ-100. ‫מישהו פחות מ-100, ‫לא היה לו דין שמיים, ‫זה כמו פחות מגיל 20. ‫שימו לב, כי אצלהם היה העניין, ‫ובעוד אנחנו 10% מהם, כן? 10% בערך. ונער בנאה שנה ימות. כן, זה אומר הפסוק, משמע הבא, יש פסוק בישעיה. ונער בן 100 שנה ימות. אז מי שהיה מת בגיל, מי שימות בגיל 100, לעתיד לבוא, נקרא נער. לא, צריך נער, ילד קטן, שעוד לחיות עד 1,000. אז לכן, הקדוש ברוך הוא רצה שהם יהיו פחות מגיל 100, ויכנסו לתיבה כשהם זכאים, ועוד שהם לא התחתנו והביאו ילדים, וחס ושלום הילדים ירשיעו. לכן היה צריכים להיכנס כולם לתיבה כשהם שלמים. דאג למשפחתו של נוח. כל החיות היו ביחד, וכולם אחת. כן, המדרש אומר, בגדי עם זאב הרבץ, היו ביחד. כמו שבזמן המשיח עשו שלום ביניהם. היה שם האום. אתם גם לא אכלו לסל החיות, אכלו צמחוני. לא יצאו לאכול אחד השני. אז היה שלום. אבל בכל זאת הטבע של החיות נשאר. נשים לב, בעורב, כתוב, יש לך את העורב, העורב לא רצה. כתוב גם שלושה... לא התביישו בטבע, ולא התאפקו, אחד מהם זה היה עורב, כלב וחם. לכן שלושתם התקללו במזונות, למה? העורב כתוב שהוא, שלבני העורב אשר יקראו, הוא מביא ילדים לקן, אחרי שיש לו את זה, הוא בא מוריד אותם שהם נמנים. הוא אומר, איך יכול להיות שהם נמנים? הוא שחור, והביא אותם לפה, ואיזה אשכנזים, כמו שלכם, ועוזב ובורח מה...
כן. מה עושה הקדוש ברוך הוא? עושה להם נס, שבתוך מה שהם מוציאים, יש תולעים ומזה הם חיים. עכשיו, הכלב גם, הכלב אין לו הרבה אוכל. שלוש ימים נשאר לו בבטן. גם הכלב קשור, הוא רוצה ללכת בלילה, לטייל, לעשות... זה קשור, לא יכול, הבעלים שלא קשר אותו. אותו דבר גם חם. זה לא כלב שדיזנגוף. כן, אלה שהם דוקלים. וחמה, חם קלקל גם, ולכן עבד עבדים, הוא מקבל דולר לשעה, עוד הוא רוצה ללכת, הוא לא יכול, הוא תפוס, גם קושי. אז כל זה הוא קיבל בגלל שהם לא... לא התנהגו יפה בטבע. אבל היונה, כתוב שהביאה עלי זית, ולמה? כי עלי זית אמרה היונה לפני הקדוש ברוך הוא, אני מעדיפה להביא מזונות אפילו שיהיו מרורים, כמו זית, ולהביא את זה בכוחות עצמי. ולכן גם האיסורים, וגם הכנסת ישראל משלם יונה. מה יונה? היונה היא נאמנת, שומרת אמונים, אנחנו גם שומרים אמונים לקדוש ברוך הוא. וגם אנחנו, הסמל של הזית זה השמן, והשמן זה החוכמה, חוכמת התורה. ועד שמגיע השמן, הוא כמה צריך לקטוש את הזית. בסך הכל כמה אחוז יצא ממנו, רק 15%, 16%. אז כל זה, זה לקבל את התורה, זה בא אבל בעמל. לכן צריך לעמול בעניין התורה. עכשיו זאת עכשיו נשמע. דברים. ככה, מה? חזק וברוך, חוץ ומיונתך, חוץ העיר הזה. אז נחזור קצת ברשותכם על החפיר שבטח אמר לכם החכם כמה דברים. רבנו בחי כותב, יש פה שלוש מדרגות. אלה תולדות נוח, נוח היא צדיק, תמים היה מדורתיו, את האלוהים מתהלך נוח. הוא בא ללמד אותנו את המדרגות בעבודת השם. תחילה צריך להיות איש צדיק, להתנהג בצדק, לדעת מה אסור ומה מותר. זה צדיק. אחר כך תמים, ללכת בתמימות, בלב חלק, בלי חוכמות ושאלות וחקירות ודרישות. זה תמים. כך היה בדורותיו. את האלוהים, צריך לו, המדרגה שלישית, זה דבקות בקדוש ברוך הוא. יהיו דבק בו עד הסוף. כך כשיהיה דבק בו עד הסוף, אז זה באמת זוכה אחר כך שם בעולם הבא מדרגה גדולה מאוד. ואז וילד נוח שלושה בנים, אומר, העיקר תולדותיהם של צדיקים זה מעשים טובים. אחד שיהיה לו שם, שיהיה לו שם טוב, טוב שם משמן טוב, יום מוות יום מבלדו. לא ממון, לא שום דבר. חם, שיהיה לי פה חם בעבודת השם. שכשעושה איזה מצווה, יעשה אותה בשמחה. איך אמר השלה עליו השלום, בין המצוות שעשה אותם האדם, וחי בהם. אז הגמרא דרשה, וחי בהם ולא שימות בהם. מכאן, שאם חס ושלום חולה בשבת, מחללים עליו את השבת. מחלל עליו שבת אחת, כדי שיהיה שבתות הרבה. אבל פה אומר, וחי בהם, שיעשה את המצוות מתוך חיות. לא בא את הכנסת ככה, רדום, עד ששם את הטלית ואת התפילין. ויברך דוד, קיבל סוס פרעה, אך עומד עמידה, גמר, לא שפטרנו. לא, נעשה הכל בחמימות וחשק גדול. ואת יפת, השתדל לייפות את המצוות. מה שיש עוד להוסיף ולעשות עוד ועוד ועוד, וגם מצוות יהיו נאות, כמו התנהל לפניו במצוות. עליו השלום מרן, שהלילה פטירתו. זכינו שהסתפחנו בצילו עשרות רבות של שנים פה, שכונה הזאת ובעוד מקומות,
כמעט אין מקום בעולם שלא היה שם מרן. איך אומר המדרש, בארץ לא עבר באיש ולא ישב אדם שם. פירוש, לא עבר באיש ולא ישב אדם שם, אלא כל מקום שאדם הראשון ישב, נבנה שם העיר. איפה שאתה הולך בעולם, איפה שג'ונגל לא היה שם אדם הראשון. להודו הוא לא הלך. אבל במקומות שיש יישוב, היה. כל עיר שישב בה אדם הראשון, נבנתה בסוף מקום, מדבר, ים, נהר, נעשה שם עיר. כך מרן עליו השלום. שלחו אותו מהשמיים. שזה דור יתום כזה, איזה דור. ותראה, איזה מהפכה עשה. היה בו גם שלושת המידות האלה. צדיק, שעבד את השם בצדקות, היה אלוקים, נזהר בכל מצווה, בכל... הזכיר הרב שהוא היה, אני זוכר, יום אחד, הרב לא אכל. הייתי אצלו, לא אחת. מה קרה? והיה בצער גדול. התחלפו לו בשעת הנחת תפילין, תפילין של רבנו תם ותפילין של ראשי. אז ברך על תפילין של רבנו תם, שלפי הפוסקים, זה מספק, אנחנו לא מברכים עליהם. והיה בצער גדול, בגלל זה לא אכל כל היום כולו. איזה דבר כזה. אז זה צדיק. עד התמים, כמה תמימות הייתה לו, כמה זה. אני זוכר, הייתה תקופה, תחילה שהיה רב ראשי, אגב רחוב ז'בוטינסקי. שם היו באים להתפלל אצלו שחרית בבוקר. הייתה לו איזו שכנה, עורכת דין מרשעת, גישה נגדו תביעה, שצועקים בקורות שמו, אמן, היא לא יכולה לשמוע. לא שם מלך ולא שמה ישראל. מרשעת, שופטת גם כן. מלך, שם הצירים. בקיצור, אז הוא היה בקש, כאילו, בלחש, קצת בשקט, לא יצעקו בכל רם. אז היו באים קבוצה של בחורים, אני זוכר אותם, היו כבר אברכים מבוגרים. היו באים להתפלל אצלו. והנה יום אחד, ואז הם רואים שכל יום הם באים, ומקבלים על זה גם שכר אחר כך. אני נותן להם מתנת ידו, ידו הרחבה, עשירה והפתוחה. יום אחד, הוא היה מבחין מאוד מאוד, ועושת עצמו לא רואה יוסף ככה, היה אומר את הזמירות, ואתה חושב שהוא לא יודע מה קורה לו מימין ולא משמאל, והוא רואה הכל. יום אחד ראה איזה בחור שמסתובב בחלון הזה, חלון ההוא, קרא לו. ואני אמר, ואני לא יודע, התפילין שלי, שמתי אותם פה אתמול, לא מצאתי אותם. אז הוציא לו מהארון שלו, יש לו מגירה, נתן לו תפילין. אחרי התפילה, לפני עלינו מסבח, קרא לו, עמוד לידי, הוציא את פנקס הצ'קים שלו, לא אשכח אז. 300 לירות, זה כמו היום 3,000 שקל. כתב לו, מה לוקח לך תקנה תפילין. תמים. רוצה להיות תם וישר. אפילו שהוא לא חייב, אבל אני יודע איפה שם את התפילין, שם את המקום שמור, לא מקום שמור. אבל חס עליו. בן תורה, מסכן אלו תפילין. לוקח תקנה תפילין הכי משובחות. זה תמים. היה בדורותיו, גם בדור שלפניו, היה נחשב גדול בתורה. לא היה שקטן כמוהו, לא היה. כמה פעמים סיפרו, זה דבר ידוע, פה ברחובות האלה, בליל שבת קבע אור, אין אור, לא ויתר. היה באמצע סוגיה, צא החוצה, קח כיסא, שם אותו תחת עמוד החשמל, והיה לומד. עד הבוקר. כל הזמן, גריס ואורייתא תדירה, שזה זכה.
היה מקבל איזה ספר, אני זוכר שהיינו ילדים עוקבים אחריו, מקבל איזה ספר מתנה, או בהשאלה, או באיזה צורה שלא תהיה. היה תופס הספר בידו והולך איתו. למה? בדרך, נכנסים לרכב, מחכים בו, באים בית הכנסת, עד שבאים הנשיאים, עד שיבוא רב פלוני, עד שיבוא רב אלמוני, חבל על הזמן. פותח, לומד, בינתיים גומר כמה עמודים. וכל מה שכתוב בספר זוכר בעל פה. אחרי שגמר את הספר, מניח אותו בארון. וזוכר כל מה שכתוב בספר. היה פעם אחת ערב פסח. היינו צובה לעשות מכירת חמץ. היה שם איזה בעיה עם הגוי. ספקות, ספק, עניינים. ובצורת הקניין וכדומה. והיו איתו כמה, איזה שישה, שבעה רבנים גדולים. חלקם כבר הלכו לעולמם. התחילו להתווכח. זה אוסר, זה מתיר, זה אומר כך, זה אומר כך. הוא שותק. טוב, גם הוא קרא לבנו, שיבדל החיים, אמר לו, תלך לחדר הספרים, אבל למטה, תראה איזה זיכרון יש לו. למטה יש שם ארגזים, קרטון. בארגז השלישי, תפתח אותו שם, יש שם קלסר, לא הראשון, הקלסר השני. איך הוא זוכר? הארגז השלישי, הקלסר השני. תביא אותו. אני כתבתי על זה תשובה לפני 20 שנה. פתח וקרא להם כל הפוסקים שדנו באותו עניין, שהמכירה הזאת מכירה והכל בסדר. איזה זיכרון אדיר, איזה חוכמה, זה לא בתורתך בתוך מאי. גם כשהיינו צעירים, היינו לומדים, אז היינו כותבים, היו צועקים עלינו. למה? אתה סומך אחר כך על המחברת, שאתה זוכר שזה כתוב במחברת, אבל מה כתוב? לא יודע. אבל זה החכם שיודע כל מה שכתב מתחילה ועד סוף. והאמת, יש שאלה. ראיתי שהתשבץ שאל אותה. התשבץ היה תלמיד מהר"ם מרוטנבורג, עליו השלום. הוא, התשבץ, כותב מה אנחנו עושים פה בעולם. לומדים, אבל שוכחים. היה אומר רבי יוסף עדס, עליו השלום, שהיינו עושים סיום מסכת בכיתה. אז היה בדף האחרון, כתוב שיגיד הדרן הלך, לפני זה כתוב, ויועיל לשכחה. כל מכתוב ויועיל לזיכרון, כתוב ויועיל לשכחה. אז הוא אמר, מה זה ויועיל לשכחה? בואו אני אגיד לכם. אדם לומד מסכת, דף ת' הוא שוכח מה כתוב בדף ח'. דף י' שוכח את דף ת'. כל דף חדש שהוא לומד, שכח את ה... עכשיו תגיד לאיזה בן אדם, תשמע, תגיד לי חידושים, פרשת בראשית, עזוב אותי. תגיד לי מה עזינו, מה עזוב, זה עבר תחתי שנה וקבלותיה, תחת שנה וקבלותיה. מה אתה רוצה ממני עכשיו? אני מה שלמדנו היום בקושי אני זוכר. אז כך דרך העולם, שיחה, פצויה שיחה בעולם. אז לא מעט שוכח. עכשיו הדף האחרון, נגיד דף צדי ב', למד אותו, איך ישכח אותו? אז הוא אומר, הדרן, הוא אומר, ואוהב לשכחה, צריך שישכח את הדף הקודם. זה בסתם אנשים. אבל מי שלומד תורה ומוסר נפשו על התורה, שם המרן, עליו השלום, זכה, הרי אחד הידוע הסגולות שאדם לא ישכח את התורה, ילמד אותה לאחרים, כך כתבו חכמי המוסר. ללמד אותה לאחרים, זה יגרום לו שהוא יזכור את הלימוד. זה הזיכרון. עכשיו חושבים שזה נכון, מתנת אלוקים, אבל לא. לחזור ולחזור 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 ולאיסוף. אנחנו ראינו אותו איך היה משנן את הלימוד, חוזר על הלימוד. הכל בא מאהבת תורה. שהוא אהב את התורה, אז ממנה אהיב את התורה גם על אחרים. ממנה גרם,
כמו לא לחינם הוא נפטר פרשת נוח. כמו שנוח הציל את דורו עם הטבע. מה אומר הזוהר? מה זה הטבע? זה בית המדרש. זה המקום שלומדים בו תורה. שם הנוח היושב ועוסק בתורה. 120 שנה בנה את הטבע כנגד חיי האדם. והציל את כל דורו. וכך גם מרן. אם לא היה לנו את מרן היום, איפה היינו? לא יודע. כמה גדולי ישראל, כמה ענקים, כמה ראשונים גאונים, שלא ידענו את שמם. מי ידע מי זה האוב זרוע? מי ידע מי זה רבן ירוחם? מי ידע מי זה סוט, אני יודע, ועוד ועוד ועוד, כל הראשונים. הכל הוא היה נחל שוטף. עוד לא היה מספיק לגמור משפט, עובר למשפט השני. אתה לא מעכל מה הוא אמר. איזה חוכמה, איזה עוצמה, ובאיזה חשק חם. זה היופי. חמימות של התורה. ולהאהיב את התורה על כולם, על הצעירים, ועל הבחורים, ועל כל אחד ואחד. ואת יפת. ליפות את התורה. עשה לה סיפורים, משלים, עניינים. היה אומר, סביב אנשים נרדמים, מעשה. עשה אוסנך כאף הכסת. ששומעים סיפור, כולם מתעוררים. גם אני. רבי מאיר עליו השלום, אתה יש לך כוח גם בעורר אחרים, תופח מעט להתפיח. רבי מאיר, גמרא אומרת, היה אומר שליש משלים. למה? ושיזכרו. אומר משל, אז על ידי זה זוכרים את הדברים. וזה הכוח של התורה. זה לכן רואים גדולים צדיקים את הטעם יותר מחייהם. אמר לי אחד אתמול, איך זה? 3 שנים עברו ותראה, נהיה יותר. אמרת לו, תחכה עוד, אם לא יהיה תחיית המתים, כמה יהיה? ככה זה גדולי ישראל. ככל שהם מתרחקים מפה ומגיעים לשם, נעשים גדולים יותר ויותר ויותר בלסוף. כי התורה שלהם נצחית, התורה שלהם חיה וקיימת. כמה חיבורים חיבר, כמה הציל נפשות, כמה עשה. סיפר לי פעם, חבר כנסת היה שלמה לורנץ, עליו השלום. מהאגודה. הוא היה גם בבני ברק. הוא היה עובד פה, לא לכם, בבית המינים פה, איפה שהעורבים נמצאים. אז היה, לא יודע מה היה לו, איזה בן מישהו באשדוד, היה נוסע פעם בשבוע לשם. אמר לי באוטובוס, כמה פעמים נפגש עם הרב עובדיה שמה. הרב עובדיה היה דיין פה בירושלים, זה לפני 40 שנה, יותר. ואחר הצהריים, רואה אותו יושב באוטובוס, לומד באיזה ספר. כל אחד אמר לו, סליחה, כבודו הרב עובדיה, נכון? אמר לו, כן. הוא אמר, אתה עושה, לאיפה אתה הולך? אמר, אני הייתי יום אחד באשדוד. ואז אשדוד הייתה בהתחלה, תחילת זה. לא קראו לה אשדוד אפילו, שדוד. היו אמרו כאן. השם שלה היה, איך קראו לה בערבית, שכחתי את השם שלה. אלא איזה שם. קיצור, ולאט לאט ברוך השם, נעשתה עיר ואם בישראל היום. בלי העברה, כמה בתי מדרש, כמה ישיבות, כמה כוללים. אז הוא שמע שמה על איזה ילדים שלא לומדים תלמוד תורה. מי אכפת לו היום? אז הוא החליט ללכת לטפל בהם. לבד, בלי תקציב, בלי לבקש מישהו, לא רכב, תיקח אותי באוטו. היה עולה לאגד, אחר הצהריים, איתו ספר ביד, לומד, ונוסע. עוצר שם תחנה מרכזית, משם הולך, כמה רחובות, היה לו זיכרון. ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, מתוך הסמטה, הולך לבית שלהם. נו,
מה איתך ילד? חביבי, צובד לו בלחי, צריך לספר לו סיפורים, מביא לו ממתקים. מדבר איתו, לוקח את השמות, ורושם, ויאללה, קדימה, לחינוך העצמאי. אז היה רק חינוך העצמאי, לא היה תלמודי תורה. וככה היה, הציל נפשות בלי סוף, כמו נוח. הציל את דורו ודורותיו. מה זה לדורותיו? הוא היה מפרשים, אתה קורא את המשנה באבות. עשרה דורות, מאדם ועד נוח. אז יש לנו, אנחנו קוראים, אדם שת אנוש, כנען מהדלאל ירד, חנוך מתושלח, למח, תשע. נוח עשירי, בסדר? נהיה עשירי. עכשיו בואו נראה מה נוח הוליד, הנה בפרשה שלנו, הכל כתוב. שם יולד הוא, אבי כל בן העבר, אחי יפת הגדול, ונשם, עילם ועשות ואח פחשד, אז אח פחשד, משם מתחילים. אז יש לו את שם, אח פחשד, אח הוליד את שלח, אחר כך עבר, הוליד פלג, אחר יוקטן, אחרי יוקטן בא בית עובד ואבימאל ואופיר, חבילה ואת יובב, זה טוב לנשים שיולדות, חפשות כל מיני שמות מצחיקים. כן? מה אלה בנשם? אתה סופר, תשעה, למה? אחרי זה היה דורם פלגה, והנה, מי נולד שמה? שלח, אחרי שלח בא עבר. אחרי העבר אמרנו פלג, אחר כך ראו, אחרי ראו, סירוג, נחור, תרח, אברהם. אתה סופר, זה כולל נוח עשר, אז רגע, משהו לא מסתדר עם החשבון. אתה אומר עשרה דורות מאדם ועד נוח. אך עשרה דורות מנוח ועד אברהם, ונעמל התשע. וספרנו עכשיו תשע. תרצים, רבותינו, תרצים בגמרא, שנוח נספר פעמיים. פעם בדור של העשור הראשון, כמו שאמר הרב, שהקדוש ברוך הוא ייבש את מעיינו עד גיל 500 שלא יביא בנים, ואחר כך התחיל, מאז שהוליד את שם את חמר את יפת, זה סדרה חדשה. אז נוח נספר פעמיים, דבליו. אחד בעשור של אדם הראשון, פעם שנייה בעשור של עד אברהם אבינו. אז זה נוח. למה? כי הוא הציל. הוא הציל את הדורות. גם את הדור שלו וגם את הדורות שאחריו. לכן אמר, תמים היה בדורותיו. עכשיו נדבר קצת על היונה והעורב שהזכרנו אותה. כתוב, כל אשר בחרבה מתו, ראשי אומר, חרבה אלה שביבשה. אבל אלה שהיו בים, הדגים, לא מתו. שואלים המפרשים, איך לא מתו הדגים? הרי היה כל המים שיצאו, שחררו מעיינות תהום רבה, והרובות השמיים נפתחו. ידוע שבקרקעית הים, גם בקרקעית האדמה, יש מים מתוקים, יש מים מלוחים. וגם, ובזמן המבול נפתחו כל המעיינות של המים החמים, הרותחים. אז הגמרא אומרת, חמי טבריה, מה שאתה רואה, אל חמה, חמי יואב ועוד, שכל זה מאיפה זה? בזמן המבול. נפתחו במבול, ולמה הם קלקלו ברותחים? נדונו ברותחים, מידה כנגד מידה. אז זה היה מים חמים. עכשיו איך הדגים נשארו בחיים? היו צריכים להתבשל ולמות. אלא, הדגים, הקדוש ברוך הוא עשה להם מקום מיוחד בים, שהם צללו שמה, הייתה טמפרטורה 20 מעלות. וזה עד היום, תשאל את כל הפיזיקאים, לא ייתנו לך הסבר. ידוע כלל בפיזיקה,
הקור יורד והחום עולה. אתה תראה במטבח עכשיו שמבשלים בשבת, לא איפה שקונים מוכן, שמבשלים בשבת במטבח, יש כל מיני סירים, כל מיני זה. אתה עולה, אומר את האישה, תעלה רגע, תביא לי משמה. היום לא צריך לעלות, כי המטבח נמוך מאוד, המטבח יורד. אז הוא עולה, על הטפה, להביא משמה איזה. איזה חום, אומר, פי, אי אפשר לחיות. כל העדים עולים למעלה. או אם אתה הולך למקווה בבוקר מוקדם, הראשון, אז הוא כבר חימם את זה, הוא על השעון חם, אתה בא להיכנס, אי אפשר! אז כל... המים נכווים. מה? זה כלום, זה רק למעלה. אתה תראה את למטה, קר, איך זה? ידוע, כלל בפיזיקה, החום עולה והקור יורד. לכן יש להם, היה להם פעם, היום אני לא יודע, יש להם רזולציה אחרת. מה יש היום במקוואות? יש מסננים כאלה? הם המציאו כל מיני מכונות. פעם היה הבלן, היה לו כזה מוט עם איזה ריבוע כזה עם חורים, עושה מעבב את כל המים שהעליונים והתחתונים יתערבו יחד והכל יהיה אותה טמפרטורה שווה, אפשר יהיה להיכנס. שמעת מקווה נרדמת? זאת אומרת, זה ככה היה. עכשיו הדגים, מה קורה בקור? תסתכל עכשיו, עוד מעט יבוא חורף, יהיה קר. בקור, אז אתה רואה בבוקר שאתה הולך להתפלל, דם, יש על העשבים, קוראים לזה בערבית גזז, זה זכוכיות. כמו זכוכיות. הטל שיורד ובקור מייבש אותו מהציפוי של קרח על כל הזה. לפעמים גם על הכביש, צריך להיזהר שלא להחליק שם, זה מסוכן מאוד. אז הקור הוא למעלה. אבל אם יהיה למטה, לא. תיקח דלי מים, תשים אותו בחוץ, בקור, יגיע לאפס מעלות, אפילו לא אפס, שתיים, שלוש מעלות, למעלה יש קור, בפנים מים. אז זה הכלל. אבל הכלל הזה הפיזיקאי, אז הפיזה היה צריך להיות שהדגים היו צריכים למות. למה? צעים בים, עכשיו הים התקרר, אנחנו לא רואים ככה. אנחנו רואים שהם בחיים, אלא הכלל הפיזיקאי הזה עובד עד 5 מעלות. למטה מ-5 מעלות נהיה מצב הפוך. מצב הפוך שלמטה חם ולמעלה קר. כך תמיד למעלה חם, החום עולה למעלה. עד 5 מעלות החום עולה למעלה. אבל פחות מ-5 מעלות ואילו למטה קור. פחות מ-5 מעלות מתהפך. למה זה ככה? אין להם תשובה. אז בא מדען אחד אומר, בגלל שהדגים לא ימותו. למה אם היה כך, שהחום היה עולה למעלה, והקור היה יורד, אז הדגים בים, בחורף, הם יורדים למטה, כי הם יורדים 100 מטר מתחת לפני הים. אז היו מתים. מה עשה הבורא? הפך את הסדר. עכשיו שלמטה יהיה חם ולמעלה יהיה ככה. ככה הדגים שערו בחיים. כל אשר בחרבה מתו. ולמה הדגים לא מתו? הם היחידים שלא קלקלו. כל שאר בעלי החיים, כל בעלי החיים, קלקלו מין בשאינו מינו. ועד כדי כך, שאפילו האילנות הוציאו פירות אחרים. אמר לי אחד, יש לו קנה שזיף ננסי, שם את סוף בסלון. ופתאום השזיף הוציא משמש שזיף באפרסק.
אמרתי לו, זה ממזר, בן ממזר, בן ממזר ממזר. למה זה ככה? כשהתמונה אומרת, כשהבריאות לא מקלקלות, הבריאות מקלקלות, גם הארץ מקלקלת. כי ישחית כל בשר את הכור על הארץ. אז יוצאים, זה סיפר לי אחד שעובד בגן החיות, פעם היה בא לפה, היה מספר לי סיפורים מעניינים משם. היה שם מריבות בנשרים, הנשרים גדלו, יצאו מהקן, התחילו, התבגרו, התחילו לריב, מכה את אבא שלו, מכה את סבא שלו, מכה אביו ואמו, הוא רוצה לשלוט. אמרו, מה יהיה הסוף? כל היום מלחמות, וכל העופות רועדים, רואים את הנשרים, רבים. הלכו, עשו להם כן נפרד. טוב, כמה הם זכרים. שיבו אותם שם, שעמד להם. מה עשו להם? הביאו להם ביצים עשויים כך. והם דמיינו לעצמם שזה זכר, הם זכרים. זה זכר וזה נקבה, והתחילו לשחק עם הביצים. אמרתי לרב, איך זה יכול להיות? וזכר, פתאום שינו את טבעם, אמרתי לו, זהו. מאז שהתחילו המצעדים של החמורים, וזה, וכל מיני, הבית הגדול, הבית הקטן, לא איך הם קוראים לזה, אז גם הנשרים נהיו כאלה. בעלי החיים הם כמו בני אדם. כשבני אדם מקלקלים, הם מקלקלים גם את בעלי החיים, וגם את האדמה ואת כל היקום כולו. כי האדם הוא שליט. האדם צריך לדעת. עכשיו זה מובן, שלפי הקבלה הידועה, אם אדם עושה מצוות, מתקן את העולמות למעלה, כולם. חס ושלום עושה עבירות, פוגם בעולמות. פוגם בעולמות, פוגם גם בבעלי החיים, פוגם באילנות. אז כולם ממציאים מין בשאינו מינו. זה מה שהיה בדור המבול. כל אשר בחרבה מתו. עכשיו, אשר בחרבה אומר עליו השלום, הגאון יעבץ, הדגים נבראו תחילה, לכן הם לא חטאו. זה הטעם שמצווה בשבת לאכול דגים. והם לא קלקלו. אומר הרדב"ז עליו השלום, על הנושא הזה, כתב, ואני ראיתי במצרים, בים, היה גר ליד הים שם הנילוס, איזה מין דג שהוא שובט בשבת. לא יוצא מהמקום שלו, לא יוצא חוץ התחום. לא מטלטל, יענו חסיד. אומר, דג שלא יוצא ממקומו. ככה, עד כדי כך, אפילו בעלי החיים הם... ועוד, גמרא אומרת, היונה. ותבוא אליו היונה לעת ערב, מלמד שהיה יום שבת. למה? כתוב, וייחד עוד שבעת ימים אחרים. חיכה ליונה שבעה ימים. עכשיו, מה עשה נוח? בהתחלה שלח את העורב, אמר העורב מבשר רע, אולי ימצא איזה גבייה, ימצא את נמרוד, ימצא אני יודע איזה גיהנם מת. אז הלך העורב, והלך ויצא בסוף, וחזר וחזרה. אחרי שבוע שלח את היונה, אמר היונה מבשרת טובות, ידוע, יונה זה דבר טוב. אז יונה שלח אותה, היא בחינת נשמה, נשמה של האדם, נרמזה ביונה. אז כך כותב גם רב צבי הירש, עליו השלום. אומר, יונה תמימה, התחלה נוח לא שלח אותה, אמר, היא לא תבחין מי רשע מצדיק. תמימה. אבל העורב רשע מרשע, יודע טוב, למה הוא הולך לכנסת? מכיר אותם, מכיר את החברים שלו. אז הוא הולך לשם. מה שעשו לגרש אותו, לא הצליחו. עכשיו נהיה שם 5,000. היה בהתחלה איזה 50, נהיו 500. עכשיו יש להם 5,000, לא יודעים מה לעשות איתם.
שגעים אותה. אבל היונה, תראו, כל הבתי חולים חוץ מכם, יש יונות. יונה רמז השכינה. והחולה, אמרה שאותה, נמצאת השכינה. תסתכלו, תראו, בביקור חולים, מלא ציפורים, יונות. עם קרן, כל החלונות, יונות, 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 שערי צדק. כולם יונות, מה זה? היונה רמז השכינה. כותל המערבי, שם מדהים. יש שם שבעה מיני יונות, כל אחד צבע אחר, כל אחד זן אחר. זה מראה את הרמז של השכינה. הגמרא אומר בסנהדרין, על אבישי בן צרויה, שהיה רוחץ את ראשו בערב שבת, ופתאום ראה יונה בחלון צועקת ומנוהמת. אמר, כנסת ישראל נמשלה ליונה, סימן שדוד המלך בצרה. מהר יצא ורץ הבית של דוד, ראה דוד לא נמצא. אמר, מי יודע אז עכשיו איפה דוד נמצא. הלך מהר לסנהדרין, אמר להם, יש את הסוס של דוד המלך, הוא רץ כחץ מקשת. מותר לי להשתמש בו? אמרו לו, לזה בשביל צרה, להציל את דוד, מותר. לקח את הסוס של דוד ורץ לפלישתין, לגת. הגיע לקריית גת. הגיע לשם, מי הייתה שם? מה שמה וזכרה? עורפה, האמא של גוליית. הייתה עושה את החוטים האלה, איך קוראים לזה? מלך. זרקה עליו, הוא זז, דקה איזה, נתן איזה בראשה, כסרסה. פסץ לה את הראש. לא היה שם לא מבקר המדינה ולא היועץ המשפטי, ובטח CNN גם לא היה, והוא המשיך עליה. המשיך עליה, הגיע לישבי בנוב, ראה שהיה משחק בדוד המלך. מעלה אותו באוויר ושם חרב למטה, שאל את דוד שהוא באוויר. קרא שם ועצר את דוד. אמר לו, מה זה? אמר לו, אני מניתי את ישראל. אז הוא אמר לו, תבחר שלושה דברים, או ירעב, או הבנים שלו, או הוא. אמר לו, ומה בחרת? אמר הוא. אמר לו, תדחה את זה, תכבד את נר ישראל, אנחנו צריכים אותך, אתה מלך ישראל. אמר לו, מה יהיה? אמר, תעביר את זה לילדים. מה יהיה לילדים? אמר, רחם השם עד אז, שבעה דורות יש לך. הסכים. ואז הוריד אותו, ובא איש בי, אמר לו, לך תראה מה קרה עם אמא שלך. רק שמע את זה, רפו ידיו. כל כוחו היה מאמא שלו מכשפה, זו עורפה. אז אם כן, מכאן למדנו שהיונה, רמז לשכינה, ויש עוד כמה ראיות מהגמרא ולסוף. זה אומר הזוהר, תבוא אליו היונה לעת ערב, היונה זה הנשמה. בלילה היא יוצאת מהגוף, עולה למעלה לתת דין וחשבון על מה שהיה היום. ואחר כך לא מוצאה היונה מנוח לכף רגלה, פוגשת מלאכי חבלה. לכן אתה יודע מה צריך לעשות? אומר רבי שמעון, תקרא קריאת שמע שעל המיטה. זה גם בשבילך שמירה, גם בשביל הנשמה שתעלה למעלה, שלא יפגשו אותה כל מיני מזיקים וכל מיני מלאכי חבלה, וישמרו אותה. כותב הרמק עליו השלום, למה אומרים שיר למה? הוא תיקן לנו לומר שיר לבעלות לפני עלינו לשבח בערבית. לא כולם אומרים, האשכנזים יש אומרים ויש לא אומרים. אנחנו ספרדים אומרים שיר למעלות, מאיפה בא שיר למעלות? אבל צריך להגיע עלינו לשבח והביתה. אלא הרמק תיקן, אבא שלום. בספרו תפילה למשה, הוא כותב, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. הוא אומר, יש שלוש יציאות. יציאה אחת בלילה של הנשמה עולה למעלה, צריכה שמירה. יציאה שנייה, שאדם נוסע מעיר אחת לעיר שנייה. יציאה שלישית, זה בשעה שמוסר נפשו למעלה. הצריך שמירה. לכן אלה שלוש יציאות שצריך שמירה, שלא יבואו המזיקים ויפריעו לו. אז זה היונה,
אז אומר, על ידי קריאת שמע, מסירות נפש, הכל יהיה כמו שצריך. ומה הביאה איתה? זית. למה זית? מרורים כזית ומסורים בידי הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר החכם. אבל יש עוד פירוס, שהזית הוא לא מקבל הרכבה משום אילן. העץ. היום בעוונותינו הרבים, השמן זית, אני חקרתי אצל היצרנים, אמרו לי, אין היום שמן זית שהוא לא מזויף. מעבבים בו כל מיני. הכי טהור זה 70%. והשם ירחם, עוד מעט חנוכה, ומוכרים לנו לוקשים. אז אומר לך, זה שמן של, איך קוראים לזה? למאור. וצועק, זה כשר, איזה כשר. שאלתי אותו, אמר לי, אין בזה אפילו טיפה שמן זית. אומר, כל בקבוק שעולה פחות מ-30 שקל, אל תקנה. זה בתור, בסדר, זה דולק. את תשתמש בזה בתור שמן קנולה, אבל לא שמן זית. הרי יש לנו שני טעמים. אחד, שהנס היה בזית, ראו לוקחים שמן זית. שתיים, כתוב שאורו דולק יפה. בסדר, אז אם אורו דולק יפה, יש לך טעם אחת. אבל לא תגיד שזה שמן זית, תרמה ועובר לפני עיוור אותן מכסול ועוד ועוד. זה לא זה. זה שקר. לכן צריך להיזהר. אחר כך אמר, ויתה הכרם. למה ויתה הכרם? יש ספר ארונו של יוסף. אומר, מה ראה נוח ללכת איתו הכרם? אמר נוח, מה אני אעשה? אני אפתח חנות קולבו, אני אפתח קניון, יש שם הרבה רמאויות, הרבה במסחר, כל מיני דפקטים, כל מיני סוג ב', סוג ג', באים לידי גזל. ודור, אותו דור, לא נחתם דינם, אלא על הגזל. אומר, אני אעבוד אדמה, תראה קרב, זה מה שהאדמה מוציאה, הנה זה הענבים לפניך, אתה רוצה, תיקח. הנה הפרסקים, זה סוג א', זה סוג ב', אתה רואה לפניך. אומר ככה, לא יהיה גזל. זו הסיבה שנוח עשה עבודת אדמה ולא עבודת מסחר. אחרי זה מה קרה? והתגל בתוך אהולו, אהולה כתיב. אז הזוהר אומר, מה נוח חס ושלום? לא היה לו מה לעשות, רק להשתכר. אומר לו, אלא יש פה רמז. השכינה הקדושה נמסלה לגפן. אשתך כגפן בוריה וירקתה בתך. אז הוא חקר איפה הפגם פגע בשכינה, קצת תקן אותה. אבל הטעות שלו מחילה מכבודו, שהוא התעסק רק בשכינה להיותה לבדה. ולא חיבר אותה עם למעלה, היה צריך לחבר אותה עם למעלה. לכן קרה לו מה שקרה, ובא חם ביגד שני אחיו. מרצה הסיבה, אמר לו, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. מה? ויער ויגד. הרשע הזה פגם בשתיים, בעין, ואחר כך בדיבור. לכן העבד יוצא בשן ועין. שן כנגד ויגד. עין כנגד ויער. ויער ויגד שני אחיו עשו. אחרי זה באו דור הפלגה, השם יצילנו מהם, מהמוניהם. נראות, נסיים בעוד דבר טוב. וכל התורה הטובה. אומר, שלוש פעמים אמר נוח. אלה תולדות נוח, נוח אי צדיק. תמיד אומר דורותיו את האלוהים יתהלך נוח. אומר נוח, אדם צריך נחת. מה יש לו נחת? בני חיי ומזונה. אחד כנגד בנים, שיש לו בנים. אין כמו מי שיש לו בנים, זוכה להשיא אותם סמוך לפרקם. שתיים, חיים, יש לו בריאות, חיים ארוכים. ושלוש, מזונות.
שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם ואותנו. אמן. וכל הברכות שבתורה. אמן. נזכה לראות בקרוב בבניין בית המקדש. אמן. נחמה ציון בירושלים. אמן. נזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. ידידיה אוסף, נר. ידידיה אוסף צדקה, תלמידי חכמים עניים. נר לכבוד רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה. 500. לא תשכחו שכל מקום שלומדים תורה לעילוי נשמת צדיק, הוא נמצא שם. בפרט שהרב פה נתן שיעורי תורה. אז ודאי נשמתו כאן, והיא תליץ טוב על כולם. אמן. על כולכם. כמו שהיה בחייו. היה מליץ טוב על כל ישראל, כך יליץ טוב כעת עלינו ועליכם. נר לכבוד רבנו עובדיה יוסף בן גורג'י. 500. 500 פעם ראשונה. 700. 700. 720. 10 פעמים אב, הכל על פי הכוונה הולך פה. 10 פעמים אב, 720. אולי שיר לכבוד שבת. שיר לכבוד? שבת. שבת? כבוד המשיח תשיר. הרב אמרו עליו שהיה משיח בן יוסף, לכן הכין אותנו לקראת המשיח. אמן. צריך ללמוד בספרים שלו, תדעו. ללמוד, ללמוד וללמוד. ככה, יהיה לו שמחה גדולה. 720, נו, כמה אתה מוסיף, משה? יש מעט. כן. נו, 720 פעם ראשונה. 720 פעם שנייה. 720 פעם שנייה. 800. בראבו עליק. 800. אומר הזוהר, בשנת 600 שנה בחיי נוח נפתחו מעיינות תהום רבה. אומר הזוהר דברי נביאות, אומר בשנת 600 תפרש לאלף השישי תהיה חוכמה גדולה בעולם וימציאו כל מיני מכשירים וכלים שלא היה קודם. אז יצא האווירון הראשון, הרדיו והטלפקס, טלגרף ועוד ועוד ועוד, ומאז הטכנולוגיה הולכת ומשתכללת. שאלה מהמניעה טכנולוגיה, אבא היה אומר, כדי שילמדו תורה. הספיקו. כי איך הספיקו כולם ללמוד תורה? תאר לך, יושב אדם בפנמה, ורואה פה את מוסיוף. ושמח ולומד. אם לא היה טכנולוגיה, לא היה יכול ללמוד. לא היה לומד. שואל שאלה, ועמי בעצו ישאל, מחשבו יגיד לו, הרב עונה לו בצד השני, מעבר לכדור הארץ. הבנת, משה? הוא אומר אלף, אבל הוא רוצה... אלף! חג ידם חג... סיוע! סיוע, שמאי בעל הסיועים. נו, משה? לא, תן להם שיר בפרסית, אז זה יהיה ככה. תראי למעלה, שמאי. מעניין. כן. שקט. תגיד בעברית עכשיו מה אתה אומר. מי מעוניין? תציע להם מתנות, משהו. סיועים, סיועים.
לא קיבלו משכורת עדיין. אחת החודש לא קיבלו. מה? אה? אז כמה אמרנו? אלף? האלף לך שלמה. אלף פעם ראשונה. נו, רבותיי, צריך לבשל חמין, להכין. פרשת נוח. מה אוכלים פרשת נוח? אה? ממולאים, לא? איך? רק ממולא. אלף מאה אומרת. אלף מאה, אלף מאה? אלף מאה. מה ברכה? בטח, אז מה? נותן כסף בלי לקבל ברכה? מה? איפה שמעת דבר כזה? יש דבר כזה בעולם? אלף מאה פעם ראשונה. נו. אלף מאה פעם שנייה. מה? יש פה חתן, אולי נשאיר לו את זה. נו, נשמע את החזן. מה קרה? מי התחתן? חבר'ה, לא מפריע. אלף מאה פעם ראשונה, אנו רוצים לעשות התרת נדרים. תראו איזה נר יפה, ירוק, זהב. כן, איפה הגענו? אלף מאתיים. הנה, יפה, מתחיל להתקדם. אמנם באיטיות, אבל מתקדמים. כנראה יש פקק בשער הגיא. אלף מאתיים. אלף מאתיים. פעם באחד השיעורים של הרב ביקשו העם להתנמנם. מה יעשה הרב? רוצה להעיר אותם. אמר להם, שלא לכם, אין איש שאשתו לא עושה לו צרות. ובכל זאת אשריהם ישראל, באים ללמוד תורה, ולשיב. אז אמר, אני מבקש, מי שאשתו עושה לו צרות, שיעמוד. מי שאשתו לא עושה לו צרות, ישב. כולם עמדו. היה איש אחד, נשאר יושב. הצביע, אמר הרב, סליחה, אני לא יכול לקום כי אשתי סיברה לי היום את הרגל. אבל זה לא הנשים האלה של היום, של היום שלכם, צדקניות. נו, שמה, איפה הגענו? באלף? 200. 1200 פעם ראשונה. 1200 פעם שנייה. נו? שמאי, ספר לנו סיפור מהרב מלפני 80 שנה. או. כן. אבא שלי רבי שלום אמר שזה תבוא אחד ועלו לי. מה? אבא שלו. כן. נו, אבא שלו מה? אמר שתבוא אחד בנים, היה לו חנות. כן. תעזרו לי. מקולת, היה לו מקולת. כן, היה לקחת את זה הרב עובדיה הרב שלום. רחוב פינס. שלושה ימים, לא בא לישיבה. בוא. ראש הישיבה אמר שזה... איפה הילד הזה? אמרו לו כן, שאבא שלו לקח אותו שיעזור לו. אז אמר, איך שאני יודעים את החנות, לא צריך, הנה שומעים כולם. תן לך. כן. בואו. לקח את החנות, לקח את זה, שלושה ילדים הלכו לעזור לו, לערב את החנות. אז הלך שמה, היה לעבדיה ומכיר וזה, מוריד את זה, שם אותה על השולחן, אומר שלום עליכם. שמעתי זה כבודו צריך עזרה. אני באתי לעזור לכם. מי זה היה? אבא של הרב. מי הרב? הרב עזרא עטיה. הרב עטיה, כן, הרב שלום. כן. אז הם
מתנדים מהרב, אומר שזה לא למה שאין מרת וכבודות. אומר שזה... שמעתי שצריך עזרה, ואני באתי לעזור לך רק... כי הוא היה שמו עזרה, רבי עזרא עטיה. כן, הרב שלום. תגיד, רבי עזרא עטיה. רבי עזרא עטיה. אז אומר אמר השם, קח את הילד ותפתחו להם צבעים על שלום. לוקח את הילד ואומר זה יהיה בדור גאון העולמי. היה אחרי בת מצווה בערך ככה, היה ידוע מהו. טוב, יאללה, בכבוד. אתם עושים עוד מעשה, אני אספר לך. אני אספר לך בינתיים עוד סיפור. פעם אחת אחד האחים שלו התרגש עליו, הוא היה הולך לעיר העתיקה ללמוד בתורת יוסף. התרגש עליו, אומר, מה יצא ממנו? כי אז היו מבזבים מי שלומד תורה, יהיה עני. אז לקח את הנה, מה שעשה לא הצליח. בלילה שהלך הרב לישון, לקח מלט, מילא לו את הנעליים במלט. קם הרב בבוקר, אין נעליים. מה עשה? הלך בלי נעליים. לקח סמרטוטים קשר סביב הרגליים שלו, והלך ברגל מבית ישראל עד העיר העתיקה ללמוד תורה. הייתה? זהו, עכשיו תספר עוד מעשה אחד עם שם? כן, עוד מעשה, כן. רבותיי, הרב היה בערך אחרי בר מצווה. עוד מעט אחרי בר מצווה. תגיד לו לפני גם. כן. הולך לבית כנסת שאול, בית כנסת אוהב אחים. מבקש מאבא של הרב אבא שאול, שתן לי את המפתח. אני רוצה ללמוד קצת בלילה בתקנאי שאני מדליק נר אחד, חשמל אחד. טוב, בסדר, כך. רואי שילד עבור מזה וזה נוצם. אחר כך בא ב-3 וחצי, אבא שלו לבוא שאול. כן. לבית כנסת, ללמוד עד שיגיע זמן של תפילה. אז מכניס המפתח בדלת, רואי שהדלת פתוח. נשים, כאן כן, תעשו סיבוב, אל תבואי שותי. אחד מהם, כן, יאללה, נו. אז... וואי, היו שמים אותך ראש ממשלה, אם היה להם שקל. אז... מה זה? כן, אז הוא ראה שהמפתח פתוח. כן, הדלת פתוח. פותח לדלת, שם את הרגל, רואה שהחשמל גם דלוק. עושה לי ככה בעיניים. הילד הזה סידל אותי. איך שנכנס בפנים, הרב שלום, הרב שלום, הרב קם, עם הכל הספונים, צ'יק-צ'ק סידל במקום, ואחר כך אומר, עכשיו אני הולך לנוח קצת, אחרי 3:30 בבוקר. ככה למד, רבותיי. הרב שלום, זכותו תגן עלינו. 1,200 פעם ראשונה, 1,200. כמה? פעם שנייה, 1,200 זכה. שברך אבותינו הקדושים, ברם צחק יעקב משם ושלמה, ברך לשמור את השם הטוב. ששון בן לטיפה. שהקדוש ברוך הוא ימלא משותי פה לתורה, והחכמה בטוב, אותם מינים, יראה כל צאצאיו וצאצאי צאצאיו. עוסקים בתורה ובמצוות, ששים ושמחים, הם וכל אשר להם, ושם השם ייתן לו אריכות ימים, טובים ונעימים, ונרקוד יחד בבית המקדש, וביאת משיח צדקנו, יחד עם רבנו עובדיה יוסף. אמור עינינו וישמח ליבנו. פעמיים הלא שלום בא לי לבית. פעמיים בא לבית שלך, יפה. רבי חנניה, בכלל אותו דיק אומר, לא, אתה תדליק, בן עובדיה, עליו השלום. שקל המצווה. בחנניה מהקשה אומר, צעק הזאת מחוסקות ישראל.
לפיכך, בלם טרונסות שנאמר המחר את מר צדקו, ותורה ואדיר. גדל והתקדש, שווה רבה. נעלמה נברך כרוצה, ויביך חבודה, ויצבח מוקנה, ויקרב בשיחר. חי יכון, יום יכון, וחיית יכון בית ישראל, והגלה וזרן קריב, ויברו אמן. שמר ריבוצ'ה ריבו ואין לה מכל ברכתה שירתה שמחתה מהמתה להאמיר המאמנה ובו אמן על ישראל ועם הבנן ועל תנגידרו ועל כל תלמידי תלמידו להסכים בו הייתה את המשפטים ואתר ומחתר ואתר כן על הרחום כי מה מזלת הרחמים קודם על ישמע ברעה ובו אמן כן שלומר הבא מתשתי החיים וסבא ישועה מלחמה ושובה רחומה ומולה סליחה וכפרה ורבח והצלה לנו כל עמו ישראל ובו אמן שתה שלום לרומם וברחמם יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ובו אמן בכבוד, בכבוד. סדרת דברים, מכבד גם החסידות הסופית. לא שומע. אלירן דיבר איתך בקשר לרופא הסיני לפי... אף אחד לא דיבר איתי כלום. אז יש מישהו שיכול לתת לך איזה משהו... עכשיו פה, טוב. שמעו נא רבותינו, הרי אנחנו מבקשים מעולתכם להתיר לנו בנפשותינו ובנינו בלבותינו וכל הנבנים אלינו. כל נדרים, שבועות, חרמות, בידויים, שזיפות, כל בתים, כל קללות, עלות, שמתות, וכל דברים רעים, חלומות רעים, פתרונות רעים, וכל דיני עיירה, הם וכי יוצא להם. בצירוף. וברשות קרוצה בריחו ושכינתה ודין של מעלה ודין של מטה מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם שאומרים לכם, שאומרים לכם, שאומרים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם אין כאן נדרים, אין כאן שבועות, כאן חרמות, כאן שבתות, כאן עיירה אין כאן נדויים, אין כאן כללות ושקלתם לחיירים הישקלו אתכם בין שקלתם תעשבים, תחייבתם של כללה או חרם וכונם ושום גזרה או חלומות רעים או פתרונות רעים ושחנתם על אחרים או אחרים שחלמו עליכם. כולם בטלים ומוטלים כחרש ונדבר, דבר שבו ממש. שם שהסכימו ותיאו לכם בדין של מעלה, כך הסכימו ותיאו לכם בדין של מעלה. כל הכללות, חלומות רעים, פתרונות רעים, רעים לרע, כל גזרות קשות ורעות, כל מיני חולאים ומחרובים. תפכו עליכם ועלינו ועל כל ישראל לטובה ולברכה. ויפלו על ראש אויבינו ושונאינו בכל מקום שהם ואבו מאזן בראשם. ולכתיב ויהפוך אדוני אלוהיך עליך את הקללה לברכה כאבך אדוני אלוהיך. כתיב אתם הדבקים אדוני אלוהיכם חיים כולכם היום לא לרצון לברי פי ואביון לפי לפניך אדוני, צורים וגוערים, שבת שלום. כל הילדים כנוסים, אנשים כזיות כברם, שאנשים את הרב כברם. רבותיי, לא להפריע ביציאה, בבקשה, בשום פנים באופן. נקרא איתך את הנר הביתה. הנר, אתה יכול לקחת אותו הביתה, איתך. תדיק בבית. כן. רבותיי, אז אני לא יודע שום שכבו לשבת ונוכל על הרב. כבוד. אמן.